כתוב, נפסק בשולחן ערוך, כתוב בגמרא, כל מן דאביד רחמנא לטב אביד. לעולם יהיה רגיל אדם להגיד את זה. שולחן ערוך פוסק את זה להלכה. מה זה אומר? פירוש מילים, כל מן דאביד, כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, לטובה עושה. אמר לי יהודי קדוש, קראו לו הרב יעקב גלינסקי זצ"ל. הקודש קודשי, מה שהוא עבר בחיים שלו, אי אפשר לדמיין אחד. הוא אמר לי, תיקח את המשפט הזה, תחלק אותו לשתיים. כל מן דאביד, רחמנא. כל מה שנעשה בעולם זה בורא עולם. וגם לטובה הוא עושה. וקודם כל, עצם האמונה שכל מה שקורה לי זה בורא עולם, זה כבר אומר לי, מנחם אותי בחצי. שלב הבא, אם זה בורא עולם, הוא עושה רק דברים טובים. אמרו, תחלק את זה, קודם כל לזכור, אנחנו לפעמים שוכחים באותו שנייה שהכל זה מבורא עולם. וזה שמעתי חידוש עצום. אנחנו אומרים בתפילת שחרית כל יום, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. לכאורה הסדר פה לא נכון. השם מלך זה כרגע. השם מלך בעבר, השם ימלוך בעתיד. אז תהפוך את הסדר, קודם כל השם מלך, ועד השם מלך, ועד השם ימלוך, כאילו שיהיה לפי הסדר. תשובה, זה לא כתוב לפי הסדר של עבר, רווה ועתיד, זה כתוב לפי סדר אחר, לפי הקושי. כל מה שקרה ועבר לפני הרבה שנים, אתה אומר, זה משמיים. מה שיהיה, השם יעזור. אבל מה הכי קשה? השם מלך, מה שעכשיו קורה. באותו שנייה שמגיע מישהו חותך אותך בכביש, שרת לך את האוטו, צעק עליך, קילל אותך, באותו שנייה נראה אותך מאמין, זה לא הוא, זה בורא עולם. זה החלק הקשה, זה השם מלך. לכן מתחילים בהשם מלך. להאמין שהשם מולך עכשיו, לא היה ויהיה. עכשיו הוא מולך, כל מה שקורה זה ממנו. זה החלק הקשה. הזכרנו את הרב גלינסקי, תראו מה הסיפור, מה זה כל מה דוד רחמנא לטב אביד. הוא חי את זה כל הזמן. היה לנו קבוצה אצלו, הייתי צעיר מאוד, הייתי אוכל אצלו הרבה, הייתי קשור אליו מאוד, הייתי אוכל אצלו שבתות. אז היה לו במוצאי שבת קבוצה של 5-6 רבנים, שהוא היה כל פעם יושב איתם, מחליטים מה מתחזקים השבוע. בגלל שהייתי קשור איתו מאוד, אז הוא אמר לי, תשמע, כולם שם רבנים, הייתי אז ילד קטן, מה זה, הייתי 16. הוא אמר לי, תשמע, אולי אני אצליח לבקש מהם שנכניס אותך, הכניס אותי לשם. רק ספגתי שם את הקדושה, זה הספיק לי. חצי מהזמנים היינו יושבים, כאילו אחרי הזה, ומחליטים משהו, וחותמים כולם שהשבוע מתחזקים בזה וזה. חצי מהחתימות, אני זוכר, גם אני הייתי חותם. מה היה? להתחזק שכל מה שקורה זה מהשם. זה היה המוטו שלו. כל דבר, הוא האמין בזה כל החיים שלו עד המוות. הוא סיפר לי פעם סיפור, לא יודע אם התפרסם הספרים שלו, אבל הוא סיפר לי. הוא אומר, הייתי בתקופה אחת התקופות שהוא כל מה שהוא עבר, הוא היה סנדק עם מועל בתקופה שהיה אסור לעשות שם בריתות. המועל אמר לו, תשמע, אם אתה הייתי סנדק, אני עם כל הכוח הולך להיות מועל. בסדר, הוא הסכים, הוא לא פחד מכלום. מגיעים למקומות, עשו ברית פה, ברית שם, ברית שם, המשטרה, נראה לזה הרוסית, תפסו אותו. את הסנדק תפסו את המועל לו, שהסנדק לא עשה שום דבר. נכניס אותו למעצר, רק שיספר דבר אחד, מי המועל? אומר, אני באש ובמים דתי, אני מספר, הורגים אותו, לא מספר. אומר, עינו אותי, אני לא יכול לספר לך מה 3 חודשים, עינויים, אני מספר לך רק 2, אחרי שלחצתי אותו. אומר לי, אחד, שמו אותי על שולחן, קשרו אותי ושמו לי אורות בעיניים שלי. הרגשתי כמו סכינים בעיניים, אני לא יודע בדיוק מה זה, אומר לי, משהו, אתה לא מבין מה זה. אחרי שלחצתי אותי פה, הוא סיפר לי עוד משהו. לקחו אותי לדלת, שמים לי את הידיים על הדלת וסוגרים לי כל היום את הדלת על האצבעות. איסורי תופת, אומר לי עוד הרבה דברים שאני מעדיף לא לספר לך. 3 חודשים, הוא אומר, ריבונו של עולם, מה עובר לי בראש? עשיתי משהו טוב. הלכתי להיות סנדק בזכותי, עם ישראל עשו בריתות, למה אני מקבל את זה? הוא אומר, ואני התחזקתי באותו רגע, כל מה שעושה השם לטובה עושה. התחזקתי בזה בכל הכוח. הוא אומר, ואז זכיתי לראות את התשובה, מה אני יוצא אחרי 3 חודשים בלי שום סיבה. המפקד אמר, עזוב, עזוב, זה יהודי עקשן, שחררו אותו. שחררו אותי ברכבת, אני שומע חדשות, ברכבת. מה אומרים? איפה שהייתי, כל הגדוד שהייתי, שמו את כל היהודים בחזית מול מלחמה שנפתחה. הוא אומר, כולם, בלי יוצא מן הכלל, חוץ ממני שהייתי במעצר, כולם מתו. בזכות זה המעצר שהייתי, ניצלתי. זה הוא זכה לראות את זה. אבל זה הקושי, להאמין שמה שקורה, גם אם לא ראית בסוף, להאמין שזה טובה. אני לא אשכח את זה, אני הייתי פעם סנדק בברית, וידוע, שולחן ערוך, מי שסנדק, סגולה לשירות. ואני הגעתי על השנייה, איחרתי והייתי צריך למהר, היה לי 15-20 דקות. מגיע לברית, אני רואה חניות, ככה הכל, מסודר, אין מקום לחנות, יש מקום שמדרכה, בלי שום סיבה, בלי עץ, בלי כלום, מדרכה, חניה, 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 ופתאום מדרכה. זה נראה כאילו בטעות שמו שם מדרכה. אזור תעשייה, לא מפריע שום בן אדם, 15-20 דקות, אמרתי, מה יכול לקרות? עליתי, חניתי, אפילו לא רואים שזה על המדרכה. 20 דקות אני יוצא, דוח, כמה דוח? 500 שקל. אני אומר, רגע, שנייה אחת, בשולחן ערוך כתוב, סגולה לעשירות, איפה עשירות? לא רק לא עשירות, תקבל דוח. זה הקושי. אני לא זכיתי לראות גם למה, אבל אני יודע מה חסכת? איזה טיפולי שיניים, איזה תרופות, מי יודע מה חסכנו? אני בטוח באמונה שלמה, זה האמונה. אבל זה הקושי, באותו שנייה, לא אומר שאני הייתי כזה צדיק והאמנתי, אבל זה היה ניסיון. באותו שנייה, להאמין, מה שעכשיו קרה זה מהשם. זה הכי טוב והכי מושלם בשבילך. זה מה שצריך לבד, ונגמור רק במשפט שאמרה לי אישה אחת מבוגרת,
גלמודה, אין לה כלום בחיים שהיא באמת להצלחתה. אם אנחנו שותים נס קפה בבוקר, בנס קפה יש את כל ההפכים בעולם. יש שחור ולבן, הקפה שחור, החלב לבן. יש חם וקר, מים חמים, החלב קר. ויש מתוק ומר, הסוכר מתוק והקפה מר. מחזיקים את הנס קפה הבוקר ואומרים, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מה זה אומר? כל מה שיהיה לי, יהיה לי יום מתוק, יום מר, יום שחור, יום לבן, יום חם, יום קר, כל מה שיהיה לי, אני יודע שזה עם בורא עולם. ואיזה עם בורא עולם, לא משנה מה, זה אבא שדואג לי, ואני רגוע, שזה יהיה הכי טוב בשבילי. לכן נתחזק בזה, שבשניות הקשות, לזכור, השם איתי, השם מלך, השם, זה בורא עולם עושה לי את זה, גם בזמנים הקשים, זה לא השטן, זה בורא עולם משגיח עליי, מסתכל עליי, והוא עושה לי את זה. לא ליפול ייאוש, לא להתייאש משום דבר. השם ידור שנזכמת להאמין בזה, וככה נהיה חזקים. ואתם רואים אותנו, התחזקתם, תשתפו את זה לאחרים, שאת כולם יזכו להאמין שהשם מלך, שכל מה שקורה זה מהשם, וזה יוריד מאיתנו את כל השנאת חינם. כי אם אדם מאמין שמה שקורה זה עם בורא עולם, אין לו מה לריב עם אנשים, זה לא הוא, זה בורא עולם. לכן תשתפו, תעבירו כמה שיותר, תזכו גם אתם להיות שותפים ולהמליך את בורא עולם בעולם.